יש לי איזשהו חבר שקוראים לו יעקב ניצן, בחור מנש אמיתי, והבן שלו נהרג, הבן שלו קראו לו, נראה לי גלעד ניצן, היה בסרט גבעתי, והייתי בעצבות נורא, הייתי ממש בסוג של לבל על הילד שלו, כי ניצן הוא בחור כל כך מקסים, וילד, שמעתי סיפורים על הילד, שמעתי דברים שילד עשה, אתה רואה ילד מתוק, והקריב את נפשו בשביל עם ישראל, בצורה הכי פשוטה של זה, ופתאום שמעתי בחדשות איזה פוליטיקאי שצייץ איזה שטות אחת גמורה, ואתה רואה את התקשורת, עושה מזה מטעמי ולוקחת וזה, ואנשים מגיבים לזה, ואני אומר, בן אדם, ילד מת, והתקשורת עכשיו, מה שמעניין אותה זה מה הוא אמר ומה הוא אמר, ודברים נוראים, הבנו שחייבים שינוי. אני מאמין שכולנו במלחמה האחרונה מרגישים כמה שהתקשורת שאנחנו צורכים משפיעה לרעה גם עלינו מבחינה פסיכולוגית ורגשית, וגם באופן כללי על האחדות בעם. בשביל להבין ככה את הבעיות בשוק התקשורת ולמה הדבר הזה קורה, למה הם גורמים לנו כל הזמן לפומו ולתחושה שמשהו לא בסדר וכדאי לבדוק את הטלפון אפילו עכשיו, תוך כדי שאני עושה את הפתיח, הבאנו את אלון מורשת שהוא יזם סדרתי וגם איש עסקים. שלום. שלום וברכה. אז ככה באנו לדבר היום על תקשורת, לנסות לנתח את המודל העסקי שלהם, ולמה בעצם כל הערוצים פחות או יותר מתנהגים די באותו אופן. כולם רוצים שיהיה קליק בייט, שנלחץ, שניכנס לעוד כתבה, נראה עוד איזה משהו, ונשאר כמה שיותר זמן, ובעצם נצא מהחיים שלנו שהם סך הכל די טובים, לטובת דרמה ועיסוק בלתי פוסק באקטואליה. כן, תראה, אם צריך למקד את הבעיה בתקשורת, הייתי ממקד אותה בדבר אחד, זה נקרא המודל העסקי. המודל העסקי של התקשורת, אולי זה הבעיה העיקרית בתקשורת. אם ככה נסתכל קצת על העבר, אז באמת בהתחלה זה היה כל מיני שליחים מפה לאוזן וזה, אבל יותר מאוחר הגיע העניין של העיתונות, הגיע העניין של הטלוויזיה, הגיע העניין של הרדיו, ושם היה מודל עסקי מאוד פשוט, פרסומות ומנויים. ועוד דבר מאוד חשוב שהיה, זה הכניסה לשוק הזה, היה חסם מאוד מאוד גדול. כי להקים עכשיו תחנת רדיו, צריך לפרוס משדרים בכל הארץ. טוב, נכון. בית דפוס גם, אז בעצם, נגיד בעיתון יש לנו מנוי, שבעצם משלם על מנת לקבל את התוכן, יש לנו מפרסם שמשלם על מנת שהאנשים הרגילים שרואים את התוכן יצפו גם בו על הדרך, וזה המודל שהיה, וזה המודל שהצליח, ואז בעצם מה קרה? המודל הזה הצליח, וגם במודל הזה היה מאוד מאוד ברור מה חדשות, ידיעות חדשותיות, ומה פרסומות, ומה דברים שאנשים משלמים כסף בשביל לקדם אותם. זה המודל של פעם, ודי מאוד מצליח. אני זוכר את עצמי הולך כל בוקר לקנות לאבא שלי עיתון, אני צריך לבחור בין ידיעות לבין מעריב, מביא את זה, ב8 או 9 בערב היה את המבט, וזה פחות או יותר היה ערוצי התקשורת. ואז הגיע משהו דרמטי, שנקרא פוסט תקשורת, שזה כל הנושא הזה של האינטרנט. כל הסיפור של האינטרנט זה מהפכה, ועשה ברדק מאוד מאוד שלם בעולם התקשורת, כי היום כבר לא משלמים על חדשות, ואז כל הסיפור הזה של המנויים, ובכלל יש גם המון מלחמה על איפה הבן אדם נמצא. הוא יכול להיות בכל מיני גם רשתות חברתיות, וגם בכל מיני כלים אחרים, וגם החסם, היום כל ילד יודע להעביר ידיעה תקשורתית כזאת או אחר, או להקים איזשהו אתר אינטרנט כזה או אחר, ולכן הערוצי החדשות מצאו את עצמם באיזשהו משבר מאוד מאוד גדול מבחינת מודל עסקי. כלכלי ירד להם הכנסות בגלל התחרות, ככה כסיכום. לגמרי. איך הם מתמודדים עם הדבר הזה? פה הם צריכים ממש להמציא את עצמם מחדש לגמרי, ומה שהם עשו, הם בנו מודל אחר. המודל האחר הזה זה מודל של כיתוב, וכל מיני סוגים של מונופולציות, כדי בסוף להחזיר באדם שוב פעם ושוב פעם לאתר, כי בסוף זה לא עניין של פרסומת, זה עניין של יוזרים. כמה פעמים אתה יכול להכניס באדם לאתר, וכמה זמן אתה יכול להשאיר אותו באתר. לפי זה אנשים משלמים לך גם על הפרסומות. בוא ננסה רגע לתאר את זה למי שלא מכיר אתר האינטרנט, או מי שלא אף פעם היה מודע לזה. אתה נכנס, אתה בדרך כלל לא תראה פרסומת על הרגע הראשון, אלא אם כן יש אלגוריתם לומד שהוא מכיר אותך, והוא יודע שאתה עכשיו פה, כי באמת בשמם לך, אז הוא ייתן לך פרסומת על השנייה הראשונה. לרוב ייתנו לך נגיד 10 שניות להסתובב, ואז יהיה פופ-אפ. כי יש כאלה עם פופ-אפ, יש כאלה בלי פופ-אפים, כן. כן, אבל בכל אופן אתה גם במסך הראשון שתראה, אתה תראה גם חדשות לצד פרסומות, זאת אומרת אתה לא תוכל ממש לברוח מהפרסומות, אתה ממילא רואה בדף פרסומות. כן. עכשיו, הכותרות מוצבות ככה, שיותר מאשר הם יגלו לך, הם יחסו ממך, הם יגרמו לך, לא תאמין מה לבשה בריטני ספירס בזה, או לא תאמינו מה טראמפ אמר על יהודה ושומרון, כל מיני כאלה, אני קורא לזה ככותרות בסגנון אייס,
כזה של... כן. כדי שכמה שיותר תלחץ, ברגע שאתה לוחץ, אתה בעצם מקבל, דבר ראשון, פרסומת, כי כאילו כבר, האתר יודע, שאתה ממש רוצה לקרוא את הכתבה הזאת, על מה אמר טראמפ על הסיפוח, ואז אתה תקבל פרסומת, בדרך כלל על עמוד שלם עם X קטן, בשביל לסגור אותו, ועל כל לחיצה של הפרסומת הזאת, האתר מרוויח עוד כסף. יש אינטרס בעצם זה. לחצת, נכנסת, פתאום גללת וגילית שבכלל צריך בשביל לראות בכלל את הכתבה, צריך לחץ עוד, או להמשך קריאת הכתבה, ובכל הפסקאות הראשונות אין בעצם כלום. בקיצור, הם מייצרים לייצר כמה שיותר עמודים, וכמה שיותר מידע, ובסוף גם המסכים צריכים למלות זמן מסך. אז אתה לא יכול להגיד, זה הידיעה התקשורתית, אתה חייב למלות נפח, תוכן. אז בגלל זה הלכו למודל אחר, של מודל של המון ספקולציות, כאילו מומחים, כל מיני אנשים שאומרים, ובעיקר הפחדה, ובעיקר כותרות, ובעיקר שאתה כל היום, זה אדיקשן, זה בן בסוף כל היום רוצים שבן אדם יתמסר לדבר הזה, ויחזור לאתר עוד פעם, אולי כן, אולי לא, הוא אמר ככה, זה מניפולציות ברמות מטורפות. ובגלל המהירות, נגיד עיתון זה פחות מהירות, אבל נגיד אתרי אינטרנט מספיק שהם יחרו ב5 דקות את הידיעה הראשונה, והדבר נמצא אצל המתחרים ולא נמצא אצלם, אז אדם יתרגל להיות בעצם אצל המתחרים שלו. נגיד עכשיו ynet, אין להם נגיד 7 אנשים שהם כל הזמן דגים ידיעות הכי מהירות, אז גם הידיעות עצמן הם פייק. וגם בעצם הידיעות עצמן, הרבה פעמים לא פייק, אתה יודע, אפילו גמור, אבל מהירות לחשבון אמינות. לא וידאו אותם בכלל, וגם לא כתוב שם כלום. כי כאילו בסך הכל לקחת משהו מרויטרס, תרגמת את זה מאנגלית לעברית, והפצת את הדבר הזה בשביל להיות הראשון שיש לו את זה, ואתה מגלה שאם היית מחכה נגיד 20 דקות, היית מקבל כתבה הרבה יותר טובה, הרבה יותר אפויה, אבל זה לא היית הראשון. המהירות פה זה החשבון אמינות, החשבון דיוק, החשבון הרבה דברים, וכמודל עסקי, זה מודל עסקי של המון לחץ רגשי, והמון מוניפולציות, כדי שתחזור שוב פעם, והמון כיתוב והפחדה, כמודל עסקי. אבל למה דווקא הפחדה? אבל מה משרת את המודל העסקי שלהם? הפחד והכיתוב, איפה זה עובד? זה מחזיר את האנשים רוצים ודאות. הוא פוחד, מה יהיה, מה זה, או מישהו אמר ככה, ואז יש לו לדבר עם החברים, אני שמעתי שהוא אומר ככה, הם עושים עלינו פשוט הנדסת תודעה ברמה הכי משוגעת שיש. אבל זה לא הנדסת תודעה, נגיד מה שדיברנו עד עכשיו, זה בסך הכל הם גורמים לנו למין דחק רגשי כדי שנחזור אליהם. זה עדיין לא, בואו תצביעו ביבי, בואו תצביעו רק לא ביבי, בואו תהיו בעד סיפוח, בעד טרנספר, כאילו, זה עוד לא המקום הערכי של התקשורת. אתה יודע, זה עוד לא המקום עם הערכים השליליים או החיוביים. הם עושים, קודם כל, יש הנדסת תודעה, ותכף נדבר גם למה זה הגיע ואיך זה הגיע, אבל בקטע הזה של מניפולציה, אתה צודק, אבל אני מקשר את זה לעוד משהו אחר, כשהמניפולציה הכי גדולה שיש, שהיא גם קשורה להנדסת תודעה, זה נקרא מסמוס דעת הרוב. הם מלכים במסמוס דעת הרוב. מה זה אומר מסמוס דעת הרוב? זה אומר שהם גורמים לך לחשוב שהדעה שלהם זה דעת הרוב. בגלל שהם היו צריכים לקבל איזשהו בידול, אז אתה רואה ערוץ אחד הוא יותר ימני קיצוני, אחד הוא יותר שמאלני, אחד הוא יותר בעד זה, בעד אחר. כל אחד לקח כיתוב, כל אחד לקח פינה, והם גורמים לך לחשוב שהדעה שלהם זה דעת הרוב. זאת אומרת, הם לוקחים איזשהו נושא מסוים, מראה המון כתבות, המון מחקרים, מכל מיני כיוונים לך, זה מה שהעם חושב. והציבור הוא מה שנקרא followers, רובו רוצה ללכת אחרי הרוב ומפחד להביע את העמדה שלו, ומה שקורה זה הספירלה הזאת גורמת לאנשים ללכת אחרי מה שהתקשורת אומרת. יש לתקשורת השפעה הרסנית, השפעה מאוד מאוד גדולה על איך שבן אדם חושב ומה שבן אדם מאמין, והם יכולים לקחת כמעט כל נושא ולהפוך את זה לכיוון שלהם, ושוב פעם, על ידי כיתוב, על ידי מניפולציות, על ידי הפחדה, על ידי דעת הרוב. יש המון מקרים שאיך הם עושים את זה טוב מאוד. מדברים אבל גם בשנים האחרונות, גם בישראל ובכלל, על ההון שלטון עיתון, על ההשפעה של בעלי הון וגם של פוליטיקאים על שוק התקשורת. איך זה קורה המנגנון הזה? כאילו, יש פה שתי שאלות בעצם. שאלה אחת, יחסי בעלי הון או חברות מסחריות ושוק התקשורת, והשאלה השנייה, יחסי פוליטיקאים עם שוק התקשורת. זה הפיל שבחדר, בסופו של דבר. ועכשיו כמה מילים על נותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אלעד שואלי, מומחה לאוטומציות שמתמחה במיוחד בבוטים לוואטסאפ ובאינטגרציות עם מערכות נוספות. כמו בכל חסות, אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. במקרה של אלעד הוא ממש הפך לספק של על המשמעות. אם נרשמתם למנוי וקיבלתם מיד הודעת וואטסאפ נחמדה ואוטומטית עם מייל אוטומטי לאפליקציית הפודקאסטים, זה בדיוק בסוג הפתרונות שהוא יוצר.
אלעד עושה קסמים באוטומציה ומספק פתרונות מותאמים אישית שחוסכים המון זמן ועבודה ידנית ובעיקר כאב ראש אדיר. אם אתם מחפשים דרך לייעל תהליכים בעסק שלכם, אני ממש ממליץ לכם לפנות אליו. ליצירת קשר בוואטסאפ 054-243-8624 או ב-QR קוד המופיע על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים, ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. בסופו של דבר הבינו שיש לתקשורת כוח עצום. ואנשים שרוצים כוח ויש להם השפעה ויש להם כסף, משתמשים בתקשורת. עכשיו, אפשר להשתמש בתקשורת בכמה דברים. אחד, אפשר לקנות ערוץ תקשורת. ברגע שאתה קונה ערוץ תקשורת ואתה בעל הבית, ואתה אומר, זה מה שאני רוצה שישדרו, זה הכיוון שאני רוצה, אז כולם מתיישרים. בסדר? כולם, דיברתי עם איזה עיתונאי אחד, ואומר, יש לי דעות, יש לי הכל, שאני מגיע לערוץ שבו אני עובד, אני שם את הדעות בצד, אני פועל לפי הרוח ולפי מה שהעורך ומה שבא לחברה רוצה שאני אגיד ושאני אפעל. אז זה כשקונים ערוץ תקשורת ויש לך השפעה מטורפת. אז קנית גם עיתונאים. הם בעצם... הם עובדים, הם באים לעבוד. עיתונאים באים לעבוד. במה שאומרים לו שצריך לעבוד, מאוד פשוט. אתה בא לערוץ הספורט אז אתה עובד בספורט, אתה בא לערוץ ימני אתה עובד בשביל הערוץ הימני. ככה זה. זה ממש פשוט. הדבר השני זה כל הסיפור הזה של הפרסום. זאת אומרת, יש גוף נגיד מאוד מאוד גדול ומשקיע תקציבי פרסום ענקיים באותו ערוץ תקשורת, אז ערוץ תקשורת בחיים לא יצא נגדו. גם יש משהו רע, הוא לא יגיד משהו רע כי הוא יעצור לו את התקציבי פרסום. ולכן כל הסיפור של התקציבי פרסום זה ממש, זה כוח להזיז דעות לפה ולפה, וכמובן יש עוד דברים, למשל כל הסיפור של הדלפות. פוליטיקאי מסוים מדליף לעיתונאי מסוים כל מיני דברים, וכתוצאה מזה הוא גם נותן לו כל מיני הטבות ודברים כאלה. זאת אומרת, אפשר להשתמש, אם יש לך כוח, אם יש לך שליטה, אם יש לך כסף, אתה יכול לעשות מוניפולציה בתקשורת שעבדו לטובתך. מאוד פשוט. אין לי כמעט אובייקטיביות בתקשורת בהרבה מובנים. אז כאילו הציבור רוצה לדעת, סליחה, התקשורת רוצה לדעת מה היה בקבינט, נגיד אתמול בבוקר, אז נניח שיש איזה עיתונאי שקוראים לו משה, והוא בקשר עם סמוטריץ', אז נגיד שסמוטריץ' עובר על החוק ומדליף לו, או גנץ, או לא משנה מי, אז עכשיו אותו משה ידאג לסמוטריץ' לסיקור חיובי, כי בסוף הוא מביא לו ידיעות שקשורות לסקופים, שדברים כאלה, פרסום ראשון מהקבינט. יד לחוצת יד, זה מודל עסקי כאילו ידוע. אז בעצם, נגיד קוקה קולה, או כל חברה אחרת, או בנק הפועלים, נגיד אחד המפרסמים הגדולים במשק, קונה נגיד את חדשות 12 בזה שהוא מפרסם אצלו הרבה, אז לא יהיה כתבות על השחיתות בבנקים, או בכמה שקולה לא בריאה נגיד, ולהפך עם הפוליטיקאים, פוליטיקאים ידליפו, בלי שהם כאילו קשורים לזה, להדלפה. יכול להיות שלא יהיה כתוב, סמוטריץ' שיתעמת בקבינט עם הרמטכ"ל, אלא פשוט הוא ידליף לו, ופעם באה שיהיה זה משהו שהוא ירצה לקדם במשרד שלו, או בכלל זה משהו שהוא רוצה, הוא יקבל יחס חיובי מהעיתונאי, כי הם רוצים לשמור על הקשרים האלה של היד רוחצת יד. לא רוצה להיכנס לפוליטיקאי כזה או אחר, או חברה כזאת, לא, אני סתם אומר. אבל כן. בוא נגיד ככה. כן, בסוף. אני אסתכן ויגיד, למרות שאין פה הרבה סיכון, אין פוליטיקאי שלא מדליף, זה לא קיים, מי שלא מדליף הוא פשוט לא יהיה בשום כותרת, הוא יהיה סוג של בני בגין כזה שאף אחד לא מדבר עליו, ולכן הוא יהיה פוליטיקאי לשעבר, אבל פוליטיקאים של היום חייבים כולם להדליף, זה מי יותר מי פחות. עוד פעם, לשיטתי, שתי דברים שעושים דברים נוראים לציבור, זה פוליטיקאים ותקשורת. בסדר? צריך לתקן אותם וצריך לתקן, אבל הפוליטיקאים זה לפודקאסט אחר. התקשורת, כן, התקשורת היום, המודל העסקי שלה והצורת העבודה שלה והמתודולוגיה שלה מחייבת את הכיתוב, מחייבת את המניפולציות, מחייבת את הכסף, מחייבת את הקשרים, מחייבת את היד רוחצת יד, זה ככה עובד כל המנגנון, זה בילט-אין. אתה יודע, והרבה אנשים אומרים לעצמם בטח בשלב הזה, אוקיי, אז נגיד אם נחנך את עצמנו לצרוך תקשורת בצורה ביקורתית, אז אנחנו נהיה כאילו מחוסנים מפני הבעיות. לא חייבים, אתה יודע, להתנגד אליהם או משהו כזה. אפשר נגיד עדיין לצרוך ynet, או אני לא יודע, כל אתר אחר, או אייס, ולהישאר שפויים. מאוד קשה, מאוד קשה, ממש קשה, כי בסוף הרמת מניפולציות והרמת לחץ נפשי והרמת הדברים שהם עושים שם זה אומנות, ברמה מטורפת. כאילו, באדם שגם רואים את זה, היה איזה ניסוי פעם שלקחו שתי בני זוג וכל אחד כאילו הראו לו ערוצים אחרים ואחרי זה ראו איך הם רבים כל היום.
כאילו בסופו של דבר, גם בגלל האלגוריתם וכל זה, אז בן אדם אהב משהו מסוים, אז הוא מבין שזה מה שהוא אוהב, אז הוא מראה לו עוד ועוד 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 מהדבר הזה. זה במקום יש ביקורתיות, שתבין, אוקיי, מה זה אומר, מה זה אומר, בוא נהיה מאוזנים, בוא נקשיב לזה, בוא נקשיב לזה, זה גורם לך לקיטוב ולריחוק ולדברים מאוד מאוד קשים שקורים היום בעולם. פעם הייתי באיזה הרצאה ואמרתי לחבר'ה שככה מהמכינות, וזה, שאלתי אותם, תגידו, למה אנחנו כל כך מקוטבים? אז הם באו ואמרו לי, אנחנו מקוטבים בגלל שבעצם אנחנו צורכים רשתות חברתיות. אמרתי להם, כן, אבל גם אם אני אתן לכם 100 מיליארד דולר, אתם לא תוכלו לבנות רשת חברתית שתהיה בעצם אלטרנטיבה, נגיד לטוויטר, לפייסבוק, לכל הדברים הקיימים, כי המודל של הדברים הקיימים זה לשמור אותך כמה שיותר זמן על המסך, ואז הם יקבלו יותר כסף מפרסומות, ואז בעצם רוב האנשים יהיו רוב הזמן בדברים שהמודל העסקי שלהם הוא מודל של להשאיר כמה שיותר זמן אותך מכור. ואיך גורמים לך להיות מכור? מציגים לך גם באלגוריתם דברים שהם הכי מקטבים, כאילו זה לא יעבוד לכם. אז איך אפשר לבנות אולי משהו חדש, משהו אחר, כי בסוף אמרנו, חינוך עצמי לא עובד. התנתקות מוחלטת, אני לא חושב שכמעט אפשר לעשות את זה בישראל, זה נראה לי קצת יותר מדי לשאוף. לפני שנגיד מה הפתרון לדעתי בעולם התקשורת, אולי נגיד גם מה זה עושה בתכלס. כאילו, מה ההשפעה של זה? בסדר, זה קורה, אבל מה ההשפעה בתכלס? ההשפעה בתכלס מתחלקת לשתיים. קודם כל במישור האישי שלנו. זאת אומרת, זה חרדות, זה אנשים כאילו חיים על הקצה, זה פחדים, זה ברמה הרגשית, הנפשית, זה עושה לא טוב לבן אדם ברמה האישית. עכשיו, ברמה הציבורית זה עוד יותר. זה מגיע לרמה של חוסר אמון במוסדות הציבור, זה מגיע לרמה שאתה באת לרחוב, ראית איזשהו בן אדם, לא משנה, חרדי, ערבי, אשכנזי, תימני, לא משנה מה, וכבר יש לך דעות עליו, כבר יש לך מחשבות עליו, כבר יש לך רגשות עליו, אתה נפגש לתקשורת. זה יוצר כיתובים ברמות מאוד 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 קשות, שקשור לייצר את האחדות הזאת. ולכן אנחנו חושבים שלתקשורת היום, בגלל המודל העסקי שלה ובגלל צורת העבודה שלה, היא פשוט רעה לנו, בכל דרך אפשרית. כן, אבל בגלל שבעצם המודל הקיים הוא מודל מאוד מאוד ממכר, אז איך אפשר בעצם להתנגד אליו, כאילו לעשות משהו שהוא, נגיד, לא מקטב ושלא רוצה קליק בייט, אז בסדר, אז תהיה שם פחות זמן, אז יהיה פחות מפרסמים, ואז זה משהו שמזין את עצמו, כאילו מה, האלטרנטיבה היא רק פילנטרופיה, כאילו במובן של תקשורת כאיזה מין עמותה? לא, אנחנו מאמינים שכדי לפתור את הבעיה הזאת, צריך להתמקד בכמה דברים. אחד, זה מודל עסקי חדש, זאת אומרת, צריך לייצר ערוץ תקשורת עם מודל עסקי אחר לגמרי. 2, זה חינוך שוק, צריך לדבר על זה, צריך להראות את זה, צריך להסביר לאנשים שהם מכורים. יש לי שקרוב משפחה שנפגשתי איתה באיזשהו מקום, והיא שמעה שאני מתעסק בתקשורת, אני עושה איזה אתר וזה, אמרה, נכנס לאתר שלך, ובוא נכנסתי, ומאוד מעניין, אבל אחרי חצי שעה נכנסתי, ושום דבר לא השתנה. ואחרי חצי שעה נכנסתי, ומה קורה? איפה הדברים? אז באתי, את מבינה שאת מכורה. את ברמה כזאת שאת מפחדת להמשיך את היום, את לא כל חצי שעה נכנסת פנימה. את צריכה לעבור איזשהו תהליך גמילה מהסיפור הזה. ונכון, יש המון המון חינוך שוק שצריך לעשות בדבר הזה. ודבר אחרון, זה באמת לייצר מוצר שהוא חדשות ניטרליות, בלי פילוג, בלי שנאה, בלי הפחדה. כן, זה מה שצריך לעשות, זה מה שאנחנו עושים. אבל אז שנקרא לזה יש מודל שהוא ללא שנאה, ללא כיתוב, ללא הפחדה, אז באמת אתה מחנך את השוק לא להיכנס אליך הרבה, אז אתה מפסיד. אז כאילו, אם אתה מפחיד, אז נכנסים לך כל הזמן לראות רגע מה קורה בשביל ליישב את הפחד. אם אתה לא מפחיד, אז נכנסים לך פחות, ואז יש פחות כזה מפרסמים. זה מין בעיה שאפשר לפתור. זה בעיה שאפשר לפתור אם אתה, קודם כל, נכון, זה בעיה שיקח זמן לפתור, אבל היום עם הכלים שיש היום, במיוחד עם הכלים של AI וכו', אתה יכול לעשות ערוץ חדשות עם תקועה הרבה יותר נמוכה. ולכן היום אתה, סתם, אנחנו בחדשות נטו, יודעים לקחת מה שהיום ערוץ אחר עושה ב-100-150 אנשים, אנחנו יודעים לעשות היום ב5 אנשים, עם כלים של בינה מלאכותית, שיודעים לסרוק את הדברים, להביא את הכתבות, לאמת אותם, לבדוק איפה יש פייק, איפה יש לא, ואנחנו יכולים היום, מהכלים שיש לנו היום, אפשר לעשות מודל עסקי אחר לגמרי, שגם יהיה רווחי, וגם זה בסדר אם תיכנס פחות. אוקיי, אז בעצם, איך זה אצלכם, איך זה בחדשות נטו, כאילו, נכנס לאתר ומה אתה רואה, איך בעצם אתם גורמים לי לא להישאר שם, אם נקרא לזה ככה? אז יש לנו כמה דברים בסיפור של האתר. קודם כל, הצורה שהוא בנויה.
אין אצלנו, דיברנו, ככה את הטיפה האחרונית, דיברנו שפעם היה חדשות והיום יש תקשורת, חדשות נטו רוצות להחזיר את החדשות לחדשות, לתת לך חדשות נטו, לא תקשורת ולא פרשנות ולא זה, חדשות נטו. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה קודם כל, כשנכנס אלינו לאתר, אתה רואה פשוט חדשות של 90 מילים, זה הכל. ממש ידיעה קצרה, בלי ניתוחים ובלי קשקושים, בלי כל הבלגנים, ואין כתבות, יש ידיעות חדשותיות. אתה נכנס, אתה רואה ידיעה חדשות, ידיעה קצר וקולע תמציתי, בלי שנאה, בלי פילוג, בלי כל הבלגן, מטורף. ובלי ללחוץ. זאת אומרת, בלי ללחוץ, האתר הוא כאילו דף נחיתה. כן, אתה יכול ללחוץ אם אתה רוצה עוד מה היה אתמול, מה היה שלשום וזה, אבל בסוף הכל ידיעות חדשותיות קצרות וטובות, אתה בא ואתה ב5 דקות מבין מה הסיפור, אנחנו קוראים לזה להיות מעודכנים ולהיות מאוחדים. זה הקונספט של הרעיון. אוקיי, אז בעצם אין לאן להגיע, זאת אומרת, זה לא, זה נקרא בשפה המקצועית ברשתות חברתיות endless feed, זאת אומרת, הפיד שגם אם תגלול אותו, אצלנו 5 דקות, 2000 פעם, זהו, אוקיי, אז מה עוד? יש אצלנו קודם כל חדשות היום, שזה באמת ידיעות חדשותיות מאוד מאוד ברורות, יש אצלנו גם מקום שנקרא שמחה ואחדות, שכל מיני ידיעות חדשותיות, שדברים טובים שקורים בארץ, שדברים שמאחדים, שדברים שמחים. יש אצלנו עוד דבר באתר שנקרא להצביע ולהשפיע. אם דיברנו שהתקשורת מנסה למסמס את דעת הרוב, אז אצלנו אנחנו אומרים לך בוא תגיב על מה שקרה, תצביע, ואז רואים מה דעת הרוב באמת חושבת על נושאים מסוימים. יש אצלנו כתבות שנקראות תקשורת הוגנת, שבו רואים את שתי הצדדים, זאת אומרת לא רואים רק צד אחד, כל פעם שמישהו רוצה כן לכתוב איזה דעה מסוימת. וזה כתבות? שם זה כן, שם זה כתבה, אבל כתבה ששם מכריחים את הכתב להיות הוגן, ולראות את שתי הצדדים, ובלי לתת פרשנות. זה מה שהיה ככה, זה מה שהיה ככה, זה מה שחושב ככה, זה מה שחושב ככה, זהו. זה קצת להבין את זה, איך יכול להיות שזה תקשורת הוגנת. כן, אפשר לבוא ולהגיד, הדעה שלי היא ככה וככה, וזה הדעה של מתנגדיי, ושתיהן יכולים לחיות בשלום עם הדבר הזה. ואני מניח שכל הדבר הזה הוא כתוצאה מהמלחמה. כן, כל הסיפור הזה של חדשות נטו, איך שנכנסתי לזה, זה... כי אתה בעצם משקיע בהרבה תחומים, ויש לך גם כל מיני חברה להפקת אירועים, ועוד כל מיני יוזמות אחרות, ואתה בעולם העסקים הרבה זמן. כן, כן. אני במילואים הייתי כמעט 200 ומשהו ימים במילואים, וכל בהתחלה מתלהבים וזה מילואים ועניינים, אבל באיזשהו שלב, היינו באיזה חפ"ק, והיינו בשמירות אינסופיות, ואתה בתוך העניינים, ופתאום אתה פותח חדשות, ואתה מבין מה קורה פה, למה אתם פועלים נגדנו, למה אתם עכשיו מקשקשים שטויות. הבן שלי הוא באיזשהו אחד הסיירות, ובאיזשהו הפוגה הם הגיעו אלינו הביתה, חוגרים ברמת הגולן, ועשינו להם על האש ועניינים, נגמר על האש, אכלנו טוב וזה, בסוף הם יושבים על סיגריות ובירות וזה, ואני שומע אותם פשוט, כואב להם שהם עושים את הדבר הזה, כואב להם שהם נלחמים להם כלל ישראל, ופתאום קורה איזה משהו, והם לא מבינים, כאילו, מה הקשר בין מה שקורה בתקשורת, למה שקורה תכלס אצלם בקרב. ואני אספר לך עוד סיפור, יש לי איזשהו חבר, שקוראים לו יעקב ניצן, זה לא איזה חבר, פגשתי אותו 4 פעמים, פגשתי אותו קצת, ובאמת בחור מנש אמיתי. והבן שלו נהרג, הבן שלו קראו לו, נראה לי גלעד ניצן, היה בסרט גבעתי, והייתי בעצבות נורא, הייתי ממש בסוג של לבל על הילד שלו, כי ניצן הוא בחור כל כך מקסים, וילד, שמעתי סיפורים על הילד, שמעתי דברים שילד עשה, אתה רואה ילד מתוק, והקריב את נפשו בשביל עם ישראל, בצורה הכי פשוטה של זה, והייתי ממש בכאבים נוראים, ופתאום שמעתי בחדשות איזה פוליטיקאי שצייץ איזה שטות אחת גמורה, ואתה רואה את התקשורת, עושה מזה מטעמי ולוקחת וזה, ואנשים מגיבים על זה, ואני אומר, בן אדם, ילד מת, והתקשורת עכשיו, מה שמעניין אותה זה מה הוא אמר ומה הוא אמר, ודברים נוראים, הבנו שחייבים שינוי, חייבים תקשורת אחרת, חייבים תקשורת שהיא בונה את החוסן הלאומי, והיא מקדמת, והיא לא מפלגת, והיא לא הורסת את מה שבנינו פה בשנים שאנחנו פה. ומה אתם מרגישים? מה רשמים חוץ מהבת קרובת משפחה שאמרה, תשמע, זה לא מתעדכן כל חצי שעה, ואתה יודע, בסוף אני רואה שזה לא נותן לי את מה שאני רוצה מבחינת ההתמכרות שלי לתקשורת. אז תראו, יש המון אנשים שאומרים, הבאתם לנו איזון, הבאתם לנו רוגע, הבאתם לנו שלווה, אנחנו מבינים את הדבר הזה, אנחנו זורקים לצד ומתחילים את הדבר הזה, יש אנשים שעושים גם וגם, זה תהליך שצריך להיכנס לשוק, צריך להסביר, הסיבות למה אנחנו פה, אבל אנחנו כן חושבים שזה
לטווח ארוך, לאט לאט אנשים יבינו את הדבר הזה, ויהיה להם תקשורת, יהיה לפחות איזושהי אלטרנטיבה, לתקשורת הרבה יותר שפויה. יש לכם גם אפשרות בלי האתר, נכון? כזה, הראית לי מקודם איזה קבוצת וואטסאפ כזאת, מה קורה שם? אנחנו היום נמצאים בכל הפלטפורמות, זאת אומרת, גם בערוצים בוואטסאפ, גם בערוצים בטלגרם, גם באתר, גם ברשתות חברתיות וכו'. אבל יש לנו עוד דבר, שזה קבוצה שאתה נכנס אלינו פעם ביום, שעה 8 בבוקר, אתה מקבל 6-7 ידיעות קצרות, פשוט לוואטסאפ שלך, פותח את היום, מבין מה קרה וזהו, מתנתק. זה משהו מקסים שאנשים מצטרפים עוד ועוד ועוד, פשוט לבוא, להסתכל, להבין מה קורה במשך היום, להבין מה קרה בעולם, וזהו, מתנתק. אוקיי, אבל זה לא בתשלום, כאילו האתר. שום דבר לא בתשלום, שום דבר לא בתשלום. ואמרנו שהמפרסמים לא בדיוק אמורים לקפוץ על זה, כי אתה יודע, בסוף אתה לא תוכל לשים 20 פרסומות על דקה, 2 ביום שבן אדם נכנס. אז יש פה איזה, שוב, כמו שאמרנו, יש פה איזושהי בעיה מבחינה של מודל עסקי. כן, אז מבחינת כסף, אז בסוף, אם יש לך עכשיו מיליון אנשים שנכנסים, גם איזה פעם אחת ביום, יש לזה ערך. אז, וכמו שאמרת, בגלל כל הבינה מלאכותית וכל זה, אנחנו לא צריכים הרבה פרסומות כדי להיות רווחיים. זה א', 2, יש לנו המון מתנדבים. פשוט המון אנשים שמתחברים לרעיון, מתחברים לקונספט, והם עוזרים לנו, מצלמים כל מיני דברים, שולחים לנו, תראה מה היה, תראה מה זה, וגם משווקים אותנו. מספיק שפה, לא יודע, 200 אנשים, כל אחד ישלח את זה ל10 אנשים, בום, זה מתפוצץ, אנשים נכנסים יותר והם מבינים. אז זה תהליך וזה קורה. ודבר שני, אנחנו בקשר עם כל מיני משקיעים חברתיים, מה שנקרא אימפקט אינבסטורס, שרוצים גם להשקיע וגם לקדם מטרות חברתיות. אז אם משקיע רגיל בסטארט-אפ רגיל, לא יודע, יעשה פי 10 על הכסף שלו, במקרה הטוב, אם זה יתפתח, אז אצלנו יעשה פי 4 על הכסף שלו, אבל עדיין חשוב לו לקדם את הדבר הזה, ובסוף זה סטארט-אפ, אתה יודע, אנחנו נמצאים במה שנקרא שלב ה-MVP, ושלב הוולידציה של הרעיון, ורצים קדימה, אבל אם הסטארט-אפ הזה באמת יצליח, זה יכול להיות משהו כלל עולמי, זה יכול להיות משהו מטורף. בדקתם קצת סקר שוק, לראות מה יש בארצות אחרות, האם יש מישהו שחשב על דברים כאלה? יש, זה מאוד מפליא, יש, אפילו בכל מיני ערוצים גדולים, יש להם אפשרות לקבל את זה בתקציר, ויש כל מיני סטארט-אפים בעולם שעושים משהו דומה, עוד פעם, בקטע של לעשות האם זה פייק, האם זה לא פייק, יש כל מיני סטארט-אפים שמנסים להבין את העולם התקשורת. כן, יש הרבה תחרות, לא בדיוק בתחום הזה, אבל בתחום של לשנות את פני התקשורת. אתה יודע, דיברתי הרבה בפודקאסט על זה שהרשתות החברתיות בעצם מאוד פוגעות לנו בבריאות הנפשית, כאילו, הרי, נגיד אם לפודקאסט הזה יהיו 10 תגובות חיוביות ואחת שלילית, אני בסוף אזכור את השלילית. יהיו 20 לייקים ואחד דיסלייק, אני אתחיל לשאול את עצמי, רגע, מי עשה את הדיסלייק, למה הוא עשה, זאת אומרת, אנחנו מאוד מוטים כלפי רגשות שליליים. נגיד, אתה חייב תפסיד 200 שקלים, תקבל איזה דוח מטופש, ותרוויח היום 40,000. אז כאילו, מה בסוף אתה תזכור בסוף היום? יש סיכוי גדול שאתה תזכור את הדוח המטופש שקיבלת, ותאכל את עצמך, או אותו דבר לגבי שנאת ההפסד של, הנה, השקעתי והפסדתי, מול השקעתי והרווחתי. נגיד תשקיע ב10 חברות ותפסיד, תשקיע בחברה אחת ותרוויח, למרות שהרווח מכסה את כל ההפסדים, בסוף מאוד קשה לכולנו זה, והרשתות בדיוק מנגנות על זה, שהן נותנות לנו כמובן את התחושה הזאת שרע, שמלחית, אתה יודע, הידיעות היותר רעות הן אלה שמושכות את העין, אז יציגו לנו יותר ידיעות רעות, ואני ממש מקווה שיהיה מודל שיכול לנצח את זה, שהוא גם יהיה בו נגיד מספיק מהודק וטוב, נגיד ברשתות החברתיות, כמו שאמרתי למכיניסטים האלה. גם אם יהיה להם את כל הכסף שבעולם, כנראה יהיה מאוד קשה להקים רשת חברתית, שאנשים ירצו להיות בה, וגם תהיה רווחית. זאת אומרת, זה תרתי דסתרי. לגמרי, אבל אתה יודע, היום הדבר שאולי הכי מוכר זה ג'אנק פוד, בסדר? זה שיש וזה שזה עושה כסף, זה נחמד, אבל זה לא טוב לך, בסדר? והיום אנשים מתחילים לאכול יותר בריא, ומבינים, זה יותר טוב, זה פחות טוב וכו'. העולם עובר איזשהו תהליך של התנקות כזאת או אחרת, אז גם כמו שיש לנו את אינטרנט רימון, ועוד כל מיני דברים של לנסות לסנן לנו, ויש לנו מאכלים שיותר בריאים, פחות בריאים, גם החדשות, אנחנו צריכים להביא איזשהו מודל אחר, איזשהו רעיון אחר, שיאפשר לנו להיות הרבה יותר מאוזנים, הרבה יותר טובים, ותקשורת שהיא פועלת למענך, ולא נגדך, תקשורת שמייצרת אחדות, ולא מייצרת פילוג. בסוף זה החוסן הלאומי שלנו, כי בלי אחדות אנחנו מרוסקים, ואם אנחנו נהיה באחדות, ואם התקשורת תעזור לנו להיות באחדות, אז נעבור לעולם אחר לגמרי. לגמרי, האמת ככה לקראת סיום, אני אתן פה המלצה על אפליקציה ממש טובה, שנקראת אפ בלוק, אז זאת הדרך שלי נגיד, להישאר באמת לא חלק
המרדף השעתי רגעי הזה אחרי דברים. יש לי בעצם כאן, אתם יכולים לראות במסך, מין אלגוריתם שנקרא אמצע יום, ויש לו conditions, זאת אומרת מ-12 בצהריים עד 10 בלילה, בכל הימים, אז הדבר הזה מגביל אותי בעצם ל5 דקות בשעה, ול5 פעמים לפתוח את האפליקציות האלה שרשומות פה למטה, כל שעה. אז אם מספיק שפתחתי 5 פעמים, אפילו זה היה במשך 20 שניות. זהו, איבדתי גישה למשך כל השעה, ויש שם פה את יוטיוב ודפדפן באינטרנט, ויש פה עוד כל מיני דברים, שבעצם אני לא רוצה להיכנס אליהם. חסר רצון מאוד חזק. לא, אין לי סיסמה. אם אני עכשיו יבוא וינסה לבטל את זה, אני אנסה להגיד, אוקיי, אתה רואה פה את המנעול למעלה, תבקש ממני סיסמה, סיסמה אצל אשתי, אני לא יכול, לא, זה לא יש לי כוח רצון, בגלל שאין לי כוח רצון, אז שמתי את הדבר הזה. ואני חושב שבאמת באופן כללי, מה שאתה מספר, וגם מה שראיתי מחדשות נטו, מהווה חלק מאותו הניקיון, כי נגיד, אני יכול להרשות לעצמי אולי, לפתוח בתור אקספשנס את חדשות נטו, כשבא לי להיכנס, אני יכול להיכנס, ואז בעצם, אוקיי, זה לא ממכר. לא ממכר בכלל. ההפך, אנחנו מעלים בממוצע 3 פעמים ביום חדשות, בבוקר, צהריים וערב, וגם כן קצר, תמציתי, אתה תראה 2, 3, 4 ידיעות אחרות, הרבה מאוד אוהבים את הקטע של 8 בבוקר שמגיע אליהם לוואטסאפ, כן, העולם עובר ניקוי, וזה חלק מהניקוי שחייבים לעשות. וחייבים לקחת אחריות גם על הדבר הזה, כי אולי באמת בגלל שגם מוצרים כמו אפלוק או חדשות נטו הם לא ממכרים, או בכוונה לא ממכרים, אז צריך פעם אחת כוח רצון לעשות את זה, באמת, כאילו להגיד, אוקיי, זה המקום שבו אני צורך חדשות, זה המקום, זה החסימה שלי לדברים שגוזלי זמן, ואז כל השאר הזמן פנוי בעצם, אתה יודע, דברים שאנחנו רוצים לעשות בחיים, שהם לא רשתות חברתיות, סלולר, ההתמכרות הנוראית הזאת. כן, ובסוף אנשים כן רוצים ליצור חדשות, בסדר? הם כן רוצים ליצור חדשות, הם רוצים איזה קצר, תמציתי, הגיוני, בלי כל הפילוג, בלי כל הדבר הזה. אנחנו רואים היום גם שיש ירידה ענקית בצריכת חדשות בכלל. אנשים אומרים, די, לא רואה חדשות, די, נמאסתי, זה פשוט, זה לא טוב לי. הם מרגישים משהו, והם עושים את זה, אבל מצד שהם כן רוצים חדשות, אז מדי פעם כן נכנסים, אז לא, נמאס לך מזה, בוא אלינו. חדשות נטו, חדשות ניטרליות, ללא שנאה, ללא פילוג, ללא הפחדה, וחדשות שבונות בסוף את החוסן הלאומי, זה הכיוון. אלון מורשת, יזם ואיש עסקים, תודה רבה. תודה רבה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.